רוצים לדעת מה ההבדל בין בן אדם שנכנס לשוק ההון לטווח זמן ארוך במטרה להרוויח ומצליח, לבין בן אדם שנכנס לטווח זמן קצר במטרה לעשות איזה קופה, מפסיד ויוצא מהמשחק? שמי אביעד ממן, אני לא יועץ השקעות. אני סוכן ביטוח שסיגל לי וללקוחות שלי 3 כללים עיקריים שלדעתי שווה לכם לשמוע. דבר ראשון זה פיזור סיכונים. חברים, שאתם קונים מניה בודדת, טובה ככל שהיא תהיה, שהיא תירד, אתם תרגישו את זה טוב טוב. אבל שהמניה הזאת היא חלק ממדד, אז המכה היא הרבה פחות מורגשת. ואני בכוונה מדבר על הירידה, כי אני רוצה שתתנהגו בעלייה כמו שאתם מתנהגים בירידה. ולכן חשוב מאוד, תשקיעו בכמה שיותר שווקים, כמה שיותר סקטורים, תפזרו את הסיכונים שלכם. הדבר השני זה זמן. אתם יודעים מה ההבדל בין להיכנס לקזינו לבין להשקיע בשוק ההון? כשאתם נכנסים לקזינו, ככל שתהיו יותר זמן, מי ירוויח? מי שירוויח זה בעל הבית. שוק ההון זה בדיוק הפוך. ככל שתשקיעו יותר זמן ותיתנו לה כסף לעשות כסף, ולא תתעסקו כל יום האם להוציא או האם להכניס, אתם תראו שתרוויחו יותר. לכן אפקט הזמן פה הוא קריטי. כשאני פוגש לקוח, מה שחשוב לי לדעת זה מה טווח הזמן שהוא יכול להשקיע את הכסף. והדבר השלישי שהוא הכי חשוב מבחינתי, חוסן מנטלי. בסוף אתם צריכים להבין, ירידות יהיו. בשוק ההון מה שחשוב זה להסתכל לאורך טווח זמן. שמי אביעד ממן, אתם מוזמנים להתייעץ איתי.